כשאני הולכת לתל אביב, יותר קל לי. כן, אבל גם בירושלים אני מוצאת את עצמי, בסביבה שלי אני מקיפה את עצמי, בסביבה שהיא מאפשרת. אין ספק שבירושלים אני נתקלת יותר בהומופוביה. רק בדרך למצד קיבלתי כמה הודעות מכל מיני אנשים שאומרים לי ללכת למצד זה לפגוע בנו ו... אני באתי כי חשוב לי להיות פה, כי ירושלים כאילו היא העיר של כולנו, היא לא העיר רק של החרדים או של הערבים או של קבוצה אתנית כזאת או אחרת, היא העיר של כולנו, וכאילו אם לא ניצד פה, לא חשוב שניצד באף מקום. כאילו הבירה הזאת היא שלנו כמו שהיא של כולם.